סיכום בנקודות. נקודה ראשונה. התחלנו ללמוד סדר סיבה ומסובב, שבו מתאר בעל הסולם את ההתהוות והקשרים שיש מאין סוף עד המקום שלמדנו, עד שבירת הכלים. לא עד שבירת הכלים, תכתוב עד פנים בפנים בעולם הנקודים. נקודה שנייה. הצמצום לא נעשה באינסוף, אלא בעולם הצמצום. וליתר דיוק, במלכות זה עולם הצמצום. נקודה שלישית. בתחילה יצא אין סוף, לאחר בחירה ביתר דבקות, יצא עולם הצמצום, בסופו נתהוותה הבושה, ובעקבותיה התחלת הסתלקות האור ומעבר לעולם העיגולים, לאחריו נמשך שוב האור, ועל ידי מסך נבנה עולם אדם קדמון. אם כך הסדר, אין סוף, עולם הצמצום, עולם האיגודים, עולם אדם קדמון. נקודה הבאה. 10 פעולות נתהוו מאין סוף עד עולם אדם קדמון, וזה סדרן. א', הצמצום, ב', הרשימות שנשארו מהאור לאחר שהסתלק, ג', 10 ספירות דעיגולים, ד', קושיות המסך, דהיינו חוק שדחה את האור מלהתקבל בעיגולים, ה', התפשטות אור העליון בחזרה מפאת מטרת הבריאה, וב, זיווג דעקה על אור העליון, זין, יצירת כלי חדש הנקרא אור חוזר, שמעתה רק הוא הכלי שאפשר לקבל בו הערה, ח', יצירת ראש, שזה מציאות של קיום מחשבה וקיום מחשבה, ט', התפשטות המחשבה לגוף, י', נקודת סיום שהיא נקודת חושך, ששם לא ניתן לקבל את האור, שיתהווה בהמשך למקום של חושך.
עד כאן היום, תודה רבה.